תודה על כל הפעילויות שעשית עבורנו, ובהצלחה בהמשך הדרך. מעל דרכי. כן. תודה על כל מה שנתת ועל כל מה שתרמת לתנועה. ואנחנו מצטערות מאוד שאת עוזבת. באהבה. כן, בהצלחה בהמשך הדרך. היית מדוד נפלאה ורצינו להגיד תודה. בהצלחה בהמשך הדרך ובהצלחה במקום החדש שלי. כן, היית מדוד נפלאה. תודה רבה על כל מה שעשית ותרמת. בהצלחה בהמשך הדרך. בשם גלי שלא יכלה להצטלם כי הייתה קצת חולה, הרבה הצלחה ודרך מוצלחת ותודה רבה. תודה רבה על כל מה שתרמת לנו ובהצלחה בדרך. שתצליחי בדרכך החדשה, אנחנו מאוד מאוד מוכשרות שאת עוזבת, ותודה רבה על כל מה שתרמת. תודה על כל מעשייך. אני אזכור אותך, בהצלחה להמשך הדרך. נורי? כן. שהיית מדוד טובה ושתצליחי בכל זאת. חבל שאת עוזבת, היה ממש כיף איתך. כולם הבינו שהסיפור נגמר, היא לא תשוב, שוב תזרח השמש, היא לא תשוב, מעליו, היא לא תשוב, שוב תזרח השמש, היא לא תשוב, שוב תזרח השמש מעליו. האהבה הישנה, זאת שברחה לי, מונחת שם ואף אחד כבר לא נוגע. מזמן לפני כל הסרטים הפורנוגרפיים היה עוד משהו פשוט להתגעגע. הכינורות המתוקים לא מנגנים לי, לא אשקר לך שאצלי הכל בסדר. אין שום פטנטים, העולם נהיה כבר גיק. אז בואי ונחזור לאינטימיות בחדר, בשלט רחוק, מביט רחוק, את שוב לובשת לך שמלת כלה ואני